סבבה היא עמותת מתנדבים מהערבה הדרומית ששומרים על השטחים הפתוחים. אנחנו מאמינים שחיבור הקהילה המקומית לטבע המרהיב שלנו מאפשר לנו להשפיע על מקבלי ההחלטות ועל המציאות פה. הרבה אנחנו בוועדות ובשיתופי ציבור, אבל עיקר העבודה נעשית עם הקהילות בשטח. מחוץ ליישובים. בכל מקום אנחנו מציגים את הסכנות לסביבה, כמו תוכנית חקלאית בעברונה ביחד עם התושבים, או תוכנית להקמת מיזם תיירותי בר מדבר צמוד לשחרות, או בבריכות הפלמינגו, רקדנו, שרנו, ראינו אותם בטלסקופים, וביטלנו את התוכנית יחד עם הציבור. מאבק בהרחבת הנפט של קצ"א, פרויקט הגן הנדיב לשירותי מערכת אקולוגיים בכל יישוב, עשינו אירוע קהילתי עם הילדים והמשפחות והסברנו למה כדאי להם להזמין ולהתחבר אל הטבע, קורסים של מנהיגות סביבתית, פעילות יציאה לשטח עם נשים בדואיות מערבה צפונית, מכינת באר אורה ואחרים, שומרים על הצלחה בעמק ססגון עם התושבים, ובסופו של דבר התושבים שומרים על הטבע, מצטרפים לוועדות, לוחצים על מקבלי ההחלטות, ובאותו הזמן הטבע שומר על הקהילה והתושבים, מחזק את הקהילה, את השיוך המקומי שלה, ובעצם שומר על הסביבה שלנו ועל הקהילה באותו הזמן.